בוקר טוב, מכובדי חגי רזניק, מנכ"ל משרד השיכון, בהצלחה בתפקיד. מכובדיי כולם, כל אחד במעמדו, תפקידו ותרומתו למינוף ושדרוג הדיור במדינת ישראל. אני רוצה לתת לכם סקופ, אולי אתם רובכם לא יודעים, כבר 4 חודשים בכל יום שישי בשעה 5 יש ליד הבית שלי הפגנה כנגד פינוי בינוי שיכון דרום. זה בסדר, הם יכולים להמשיך להפגין ואנחנו נמשיך בתוכניות שלנו. ואני קורא לאותה קבוצה נימבי, הם גרים בדירות של 200-300 מטר מרובע והם לא מוכנים ואני לא אכנע, אני אמשיך הלאה. מכובדיי, הכנס היום עוסק באחד הנושאים החשובים שנוגע כמעט לכל אחד בשרון ובארץ בכלל, התחדשות עירונית. התחדשות עירונית היא בעיניי הדרך להשאיר כאן את בני העיר וגם להביא תושבים חדשים. ויחד עם זה גם לשפר בצורה משמעותית את איכות החיים והמגורים של תושבי הרצליה הוותיקים. מעבר לשינוי המשמעותי ברמה האישית, יש גם כאן התחדשות ושיפור של חזות העיר והמרחב הציבורי. את כל זה חשוב להדגיש, אנחנו עושים באופן מידתי ותוך שיתוף של הציבור בתהליכים ובתוכניות שמתייחסות לאזור ולשכונה שבהם הם גרים. מתוך ראייה זו הגשנו בקשה לוועדה המחוזית למשוך את תוכנית המתאר העירונית שהיא נגזרת מתוכנית המתאר המחוזית שלא לקחה בחשבון את היצע הדירות בהתחדשות העירונית, וההיצע הוא גדול מאוד. הדיון בבקשה שלנו אמור להתקיים מחרתיים, ואנחנו פועלים על מנת שהוועדה אכן תורה למשיכת התוכנית ולבצע את ההתאמות הנדרשות עם כל המשמעויות. ברשותכם, אני רוצה להתמקד בעיקר. מה המגמות והיעדים של העיר הרצליה בתחום ההתחדשות עירונית בשנים הקרובות? אני רוצה להתחיל בפינוי בינוי. אנחנו הולכים וכבר יש לנו תוכניות מגירה על פינוי בינוי ב-30 מתחמים ברחבי העיר, אותם שיכוני רכבות הסטנדרטיים 35 מטר, שיכון דרום, יד התשעה, נווה ישראל, שיכון ויצמן, נוף ים, 30 מתחמים. שזה כשלעצמו ייתן לנו היצע של 12,000 יחידות דיור, בין 12,000 ל-15,000 יחידות דיור. אנחנו נמשיך את תמ"א 38 ותמ"א 38-2. עד כה אישרנו 200 בניינים. ובמערכת שלנו בבדיקה והתכנות עוד כ-150 בניינים נוספים. אני רוצה להביא אתכם לגן רשל. לפני כ-5-6 שנים יכולנו לרכוש בית בגן רשל 700-750 אלף שקל. דירה, 3 חדרים. היום, אחרי תמ"א 38, מחיר הדירות שם 2.2 עד 2.5. כן, ברחוב אילנות, באסיף הנאורים. ואנחנו נמשיך בתמ"א. תמ"א 38 כשלעצמו יגדיל לנו את היצע הדירות בכ-3,000 יחידות דיור. יש מושג חדש שאתם תלמדו אותו בקרוב, זה עירוב שימושים. אנחנו הולכים לאשר עירוב שימושים באזור תעשייה, מגורים ומשרדים. בהרצליה הוכנה תוכנית מערכתית לתוספת של 2,800 יחידות דיור באזור התעשייה. לאחרונה אישרנו 3 מתחמים כאלה, 300 יחידות דיור יצאו לדרך. אתם בוודאי עוקבים אחרי מחיר למשתכן בגליל ים. המנה הראשונית יצאה לדרך, 1,467 יחידות דיור כבר במהלך של אישורי תוכניות הגרלות. נוסיף את שבס, זה יגדל 1,700 יחידות דיור, ולזה תוסיפו את 273 יחידות הדיור להשכרה בגליל ים.
מה שהיום כבר מאוכלס. אנחנו מתכוונים בעתיד לאשר עוד 1,200 יחידות דיור במחיר משתכן בגליל ים, וכמו כן לאחרונה אישרנו לפרק את מכון התיאור, מי שמכיר את מכון התיאור, בכניסה לכביש 20, המקום יפונה תוך שנתיים, ואנחנו הולכים לבנות שם עוד 850 יחידות דיור. למה אני אומר את הדברים האלה? יש לנו ביקורת, אבל אחת המטרות שלי זה לדאוג לדור ההמשך, לדור העתיד שלנו. אני רואה את הבנים שלנו, שנולדו כאן, גדלו, התחנכו, הם צריכים להיות כאן במדינת ישראל, ולא בפלורידה ולא בברלין. נכון, צפוף, לא, אבל אין ברירה. צריך להשאיר את הבנים כאן בארץ, ואני אעשה את הכל. אנחנו נמשיך בתוכניות שלנו, יש קבוצות לחץ, זה בסדר, זו דמוקרטיה, אבל אנחנו נעשה הכל לסייע למאמץ הלאומי. אני מודה למי שארגן את הכנס, אני מאחל לכם כנס פורה ומעניין, ולאחל לכולנו שנה טובה ומבורכת לכם ולבני המשפחה. שאו ברכה, תודה רבה.